גיטין דף ז', מתחילים בעזרת השם, שורה שלישית, אמר רבי אבאו, שאדם ינהיג את ביתו, לא יטיל פחד גדול על בני הבית, לעולם אל יטיל אדם אימה יתרה בתוך ביתו. שהרי רבי חנינא בן גמליאל, שהוא היה אדם גדול, מתוך שהוא הטיל אימה יתרה בתוך ביתו, וכמעט הכילו אותו דבר איסור מאוד גדול שאסור אפילו לגויים לאכול. איבר מן החי, שחותכים חתיכה מבהמה בעודה בחיים, שזה אסור באכילה אפילו לגויים. הגמרא מיד מבארת את הסיפור. ומהנו מי הוא אותו אדם גדול? זה רבי חנינה בן גמליאל. ולא ייתכן שממש הכילו אותו. שר סרקדתך, וכי ייתכן שבאמת הקדוש ברוך הוא נתן ש... אדם כל כך גדול ייכשל באכילת מאכלות אסורות? האשתא, הרי אפילו בהמתם של צדיקים, חמורו של רבי פנחס בן יאיר מסופר עליו במסכת חולין דף ז', שאין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידם, שהגישו בפניו שעורים ולא היו מאוסרים כדת וכדין, החמור לא היה מוכן לאכול מהם. אז צדיקים עצמם לא כל שכן שיש עליהם שמירה מיוחדת שלא יאכלו דבר איסור, אלא רק ביקשו להאכילו דבר גדול, דבר איסור גדול. מה היה אותו דבר איסור גדול ומה הנינו? אבר מן החי. הכינו לו חתיכת בשר כשרה והיא נעבדה ומתוך הפחד הם, העבדים שלו חתכו אבר מן החי ורצו לת לתת לו לאכול מהאבר מן החי והקדוש ברוך הוא הציל אותו שהוא לא יאכל מזה. שלח לי מראו כבר שאלה לפני רבי אלעזר בני אדם העומדים עליי מחרפים, מגדפים אותי ובידי יש אפשרות למוסרם להלשין עליהם למלכות ויושיבו אותם בבית הסוהר. מהו? האם מותר לי הדבר? רבי אלעזר רצה לכתוב לו תשובה שאומר דוד המלך שהוא בעצמו עבר רדיפות גדולות מאוד. אבל בשביל לכתוב פסוק על גבי קלף ההלכה היא שצריך קודם לסרטט, לחרוט על גבי הקלף, לעשות שורה וכך לכתוב את הפסוק. אז הוא סרטט וכתב לי את מה שדוד המלך אומר, אמרתי, אשמרה דרכי מחטאו בלשוני, אשמרה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי, אף על פי שרשע עומד לנגדי, מבארת הגמרא, לריב איתי, להקנית אותי, אשמרה לפי מחסום, אני נזהר וחוסם את עצמי לא למסור אותו למלכות. שלח לי, מראו כבר לרב אלעזר, כמצער לי טובה, הם מצערים אותי מאוד הרבה, ולא מצינא דייקום בהו, אני לא יכול לעמוד נגדם. אז שלח לי רבי אלעזר תשובה, בעל פה, את הפסוק, שגם אותו דוד המלך אומר, דום להשם והתחולל לו, לא, מה פירוש? דום להשם, תעבוד את השם בדמדומי חמה, כמו שנראה מיד. ידי זה, ויתחולל לו. לא. הוא יפ, יפילם לך חללים חללים. יש לי בשבילך עצה, איך תעבוד את השם עם דמדומי חמה? השכם והערב עליהם לבית המדרש, תעסוק בתורה ובתפילה בהשכמה עד הערב. ואין קלין מאליהם, לא תצטרך לעשות שום מעשה נגדם. הדבר יצא מפי רבי אלעזר. ונתנו לגניבה, זה שחלק על מר עוקווה בקולר, בשלשלת, שנותנים את אלה שמיועדים להריגה מטעם המלכות, בלי שמר עוקווה היה צריך לעשות שום דבר כנגדו. סיפור נוסף, שלחו לי למר עוקווה, שאלו אותו. זמרה, זה שאסור לזמר ולשורר בבת, בבתי המשטאות של חולין מזמן חורבן הבית. מנהלן דה אסיר, מנהלן שזה נאסר. אז הוא ענה להם תשובה, אבל... הוא רצה לומר פסוק, לכתוב פסוק, אז לפני כן שרטט שורות, חרט שורות על גבי הנייר וכתב לו את לשון הפסוק בהושע. אל תשמח ישראל אל גיל בעמים. ישראל אין להם לשמוח על שום גילה כמו שאר העמים. שואלת הגמרא ולשלח להוא, מרוק והיה יכול לשלוח להם את הפסוק בישעיהו. בשיר, בזמן שיר, לא ישתו יין. יהי מר, יהי מר השיכר לשוטיו, שיש איסור לזמר בבית המשתה כששותים יין ושיכר. עונה הגמרא היא מההוא, אם הוא היה מביא לו את הפסוק בשיר לא ישתו יין, הווה אמינא, הייתי סבור על איזה זמרה נאסר, אנא מילי זמרה דמנה, כשמזמרים על ידי כלי זמר, אבל כששרים בפה, זמרים באים ושרים דפומה, בלי כלי שיר, אולי שרי, אולי מותר, משמע לנא הפסוק, אל תשמח ישראל אל גיל בעמים, אפילו בפה אסור לשיר בבית משתה של חולין, כי אסורה השמחה הזאת מאז חורבן בית המקדש. אמר לרב הונא בר נתן לרב אשי, מהי דכתיב? מה המשמעות של הפסוק שנאמר לעניין חלוקת ארץ ישראל? כתוב שם, שמות של מקומות, קינה ודימונה ועד עדה. אמר לי, מתוות ערים ומקומות די ארץ ישראל כחשיב, הפסוק מפרט מקומות בארץ ישראל. אמר לי, <laughs> אז אני יודע שזה מקומות. את הוא ענה לא ידע ידענה דמטבתא די ארץ ישראל כחשיב, וכי אני לא מבין מעצמי שהפסוק מפרט שמות של מקומות בארץ ישראל, אלא אני מבקש ממך שתביא לי רמז. רב גביע מארגיזה, ממקום ארגיזה, אמר בטאמה, הוא אמר בדרך רמז טאם. מילה קנאה זה מלשון כל שיש לו קנאה על חברו, חברו מצער אותו, זה קנאה, ודימונה, במקום לבוא ולהילחם נגד חברו, הוא שותק ודומם. ומה זה המילה והדהדה? שוכן עדי עד, הקדוש ברוך הוא שוכן לעולמי עד, הוא ייפרע. הוא יילחם עבורו, הוא עושה לו דין באויביו. אז רב אשי אמר לי, אלא מעתה שדורשים את השמות של הערים שנמנו בפסוק, דורשים מהם דרשה, אז תמנה גם, אז תדרוש דרשה גם על המקומות שנמנו צקלג ומדמנה וסנסנה, הכי נמי, גם המילים האלה אתה יכול לדרוש, לכאורה כאן אין לך דרשה, אלא מה יש כאן? מניין של מקומות, אז כמו שכאן אין דרשה, כך גם בפסוקים, במקומות שהבאת קודם, לכאורה גם שם אין דרשה. אמר לי, אז, אז רב הונה בר נתן אמר, אהבה רב גביע מבי ארגיזה האחה. אם רב גביע מהמקום שנקרא בי ארגיזה היה כאן, אבה אמר בתם, הוא היה דורש גם בפסוק הזה רמז. כמו שדרש רב אחה מבי חוזאי, שהוא אמר בה אחי, הוא אמר כך. ציקלג זה מלשון, כל מי שיש לו צעקת לגימה על חברו, שחברו גוזל אותו ויורד למזונותיו, ציקלג מלשון צעקת לגימה. והמילה מדמנה זה מלשון, והוא דומם, הוא שותק. מה זה וסן שנאה? את הכוונה לקדוש ברוך הוא שהוא שוכן בסנה, כמו שהיה כשהוא נראה פעם ראשונה אל משה רבנו שם במדיין, בתוך הסנה, אותו קדוש ברוך הוא עושה לו דין בחברו. אמר לי ריש הוא שאל לפני רב הונא, בזמן החורבן, אנחנו צריכים להיות אבלים על חובם את המקדש. כלילה, עטרות לחתנים בזמן החתונה, בשמחת כלולותיהם, מנהלן דה אסור, מנהלן שזה אסור לעשות דבר כזה. היו כאלה שהיו עושים עטרות של כסף וזהב, ומצוירות בגופרית ומלח, והיו שעשו עטרות של ורד והדס, מנהלן שזה אסור. אמר לי, אין לזה איסור מהפסוקים, האיסור הוא גזרה מדי רבנן. נתנן בסוף מסכת סוטה, בפולמוס של אספסיאנוס, בזמן שעלה החיל של אספסיאנוס להחריב את ירושלים, הוא נשלח מרומי לכבוש את ירושלים, והוא עשה עליה מצור שלוש שנים, וקודם שהיא נלכדה, הוא הפך להיות הקיסר, והוא היה צריך להתעסק עם המלכות, אז שלח את טיטוס במקומו, אבל כבר קודם, בזמן שהוא היה במצור, אז גזרו על איסור ללבוש עטרות חתנים בזמן החתונה. וכן גזרו על האיסור לנגן באירוס, בכלי שנקרא אירוס. טוב, אז זה רק מלרבנן, אין מזה מקור מהפסוק. ככה השיב לו. הדאחי, בין לבין, קם רב הונה להתנוי, הוא יצא לצ... לעשות צרכיו. כיוון שרב הונה יצאה, אמר ליה רב חיסדא, אמר לפני הרי יש גלותה. מבחיזר שהיה תלמיד של רב הונא, יש כן מקור מהפסוק לאיסור הזה. קרא הכתיב, הפסוק אומר בספר יחזקאל, כה אמר השם אלוקי, עשר המצנפת, מתי שמסירים את המצנפת, אז והרי מעטרה, הרי מעטרה. זאת לא זאת, השפלה. הגביע והגבוה השפיל. את אלה המושפלים הוא הגביע ואת אלה הגבוהים הוא השפיל. מבאר רב חיסדא, וכי מה העניין המצנפת, שהוא אחד מהבגדי כהן גדול, אצל העטרה? אלא לומר לך, בזמן הבית שמצנפת בראש כהן גדול, בזמן בית המקדש בבניינו, אז חופשים עטרה בראש כל אדם והחתן יכול לצאת בעטרה. אבל... משנסתלקה מצנפת מראש כהן גדול בזמן חורבן הבית, נסתלקה גם עטרה מראש כל אדם. אתה לא יכול לתת לחתן ללכת עם עטרה ביום שמחתו. הדעה אחי, תוך כדי הדברים, חזה רב אונה, הרב של רב חיסדא, עטא רב אונה, אשכחינו דאבו יתוי, הוא, הוא ראה איך שהם מדברים, והוא שמע גם את דבריו של רב חיסדא. אמר לי, אז רבו אמר לרב חיסדא תלמידו, הוא נשבע באלוקים. באמת האיסור הוא רק מדרבנן, כי הפסוק לא מדבר כאן על עטרות חתנים. ומה הנבואה כאן, על המצנפת של הכהונה? מה עניין העטרה? הכוונה לאתר את המלכים, שבטלה המלכות בזמן שנחרב בית המקדש. בטלה מלכות בית דוד. אלא אף על פי שלא זה המשמעות הפשוטה של הפסוק, בכל זאת, איך קוראים לך? חיסדה, חיסדה שמך. וחיסדה אין מילך. הדברים שלך חסודים ונעים. באמת, יש כאן רמז למקור של האיסור, מה שחכמים תיקנו. עוד מספרת הגמרא על רבינה, שהוא פעם פגש אשכחי למר בר רב אשי. מר בנו של רב אשי? הוא ראה איך שהוא מתכונן לקראת החתונה של ביתו. הגדיל כלילתה לברטי, הוא שזר עטרה לביתו לכבוד יום חתונתה ויום שמחת ליבה. אז רבינה שאל את מר ברבשי, אמר לי, לא סבר למר למה שדרשו מהפסוק, עשר המצנפת, מאז שהוסרה מצנפת של הכהן גדול, הרמה, והרמה עטרה, אין יותר עטרה לחתן. אמר לי, השיב מר ברבשי, חתן באמת, אין לו עטרה, למה? דומיה כהן גדול, והאיסור הוא דווקא בגברי, כמו הכהן גדול, אבל בנאשי, נשים, לא. אין להם את האיסור, והן כן יכולות לעשות עטרות בזמן קולותיהם. כל הסיבה שאסרו את העטרה זה כדי שנזכור את הצער על ביטול המצנפת של הכהן הגדול. הפסוק שהבאנו מקודם, שממנו יש רמז, חס, חסוד ונאה, כמו שרב הונא העיד על הרמז הזה. חסדאין מילך. הבאנו את הפסוק שנאמר על זמן החורבן. כה אמר השם אלוקים, הסר המצנפת והרמא התרה, ואז כתוב בהמשך, זאת לא זאת, השפלה הגבה והגבוה השפיל. מבארת הגמרא קראתי את ההמשך של הפסוק. קודם כל, מהי זאת לא זאת? דרש רבי אבירה הפסוק הזה. פעם הוא אמר את זה, פעמים הוא אמר את זה, זמנין אמר למשמיידא רבי עמי, ופעמים אחרות זמנין אמר למשמיידא רבי אסי. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל בנבואתו של יחזקאל, הסרע המצנפת והרמא עטרה, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זכור אהבת קדומים, וכי ראוי לעם ישראל זאת, וכי זאת להן לישראל, שבזמן שבחרת בהם מכל האומות ונתת להם את התורה, הקדימו לפניך בסיני לומר נעשה ונשמע. אמר להם הקדוש ברוך הוא, וכי לא זאת, וכי לא ראוי הדבר הזה להן לישראל, שהשפילו את הגבוה, את מקום המקדש, שהוא מקום גבוה, והגביאו, החשיבו את השפל, את העבודה הזרה, בזה שהם העמידו צלם בהיכל. עוד דרש רב אבירה, וגם את הדרשה הזאת, פעמים זמנין אמר לה משמי דרבי עמי, וזמנין אמר לה משמי דרבי אסי. מה דכתיב בנבואת נחום, בספר נחום. אומר הפסוק, כה אמר השם, אם שלמים וכן רבים וכן נגוזו, ועבר והיניתיך, לא אענך עוד. דורשים את הפסוק ומפרשים אותו בצורה כזאת. אם שלמים. אפילו אם רואה אדם שמזונותיו שלמים, אין לו מעבר למה שהוא צריך, הם מצומצמים, מדויקים. נגוזו, יחתוך מהם, יגזוז מהם, ויעשה מהם צדקה. כל שכן כשהם מרובים ודאי יעשה מהם צדקה, וזה הפירוש וכן רבים. מאי וכן נגוזו ועבר. תעני דבר רבי ישמעאל, נגוזו, כל הגוזז מנכסיו ועושה מהם צדקה, ועבר ניצל מדינה של גיהנום. משל, לשתי רחלות, כבשות, שהיו עוברות במים. רחל אחת, כבשה אחת, אין עליה צמר, היא גזוזה. ורחל אחת אינה גזוזה, היא ככה מלאה בצמר. זו שהיא גזוזה, נכנס למים, ועברה במים. לא מכביד המים שבצמר שלה, זה לא נספג למים בצמר, כי היא גזזה את הצמר. וזו שאינה גזוזה, ויש לה הרבה צמר, לא עברה, היא לא יכולה לעבור את המים. למה? כי הצמן נספג בהרבה מים ומכביד עליה והיא לא יכולה להינצל מהנהר. ככה גם כשאדם לא גוזז מנכסיו לצדקה, הוא בבעיה. אבל כשאדם גוזז מנכסיו לצדקה, הוא ניצול מדינה של גיהנום. מה שנאמר בהמשך הפסוק, ואיניתיך, מלשון אני, אמר מר זוטרא, זה בא לומר אפילו אם הוא אני, המתפרנס מן הצדקה. בכל זאת, נגוזו, יעשה גם הוא צדקה מממונו. ולידי זה הוא יזכה למה שנאמר בסוף הפסוק, לא אענך עוד, טענה רבי יוסף, שוב אין מראין לו, מכאן ולהבא סימני עניות, הוא יזכה לעשירות. במשנה רבי יהודה אומר את הגבולות של ארץ ישראל, והוא מדבר למשל על הגבול המזרחי, שהעיר רקם לכיוון מזרח. היא העיר שכבר מעבר לגבול של ארץ ישראל וכולי. ואיזה עיר היא מחוץ לגבול בצד צפון? העיר עכו. למימרא, זה בא לומר, דהעיר עכו לצפונה דארץ ישראל קיימה. היא נמצאת ממש בגבול הצפוני של ארץ ישראל. מינו הוא? יש לזה סתירה מדברי הברייתא. הרי חכמים גזרו טומאה על חוץ לארץ. מי שנכנס לחוץ לארץ הוא... דורך באפר של חוץ לארץ, יש אומרים אפילו באוויר של חוץ לארץ, לא ניכנס כרגע לכל הפרטי הדינים, אבל בכל אופן בחוץ לארץ חכמים גזרו טומאה. וארץ ישראל כמובן, אם זה לא בית קברות, אם לא ידוע על טומאה, אז זה טהור. אדם לא נטמא כשהוא בארץ ישראל. עכשיו, אם אדם הולך, היה מהלך, אומרת הברייתא, מעכו לכזיב. רש"י מבאר שהגמרא כעת סבורה שהמפה היא בצורה הזאת. אנחנו יודעים שארץ ישראל, יש לנו מזרח, זה אזור ים הכנרת, הירדן, ים המלח, מערב זה אזור הים התיכון. אז אנחנו כעת נתמקד בצד מזרח, נעלה מדרום לצפון. מדברים כעת על הגבול הצפוני, צפוני-מזרחי. אדם נוסע מעכו לכזיו. רק כעת סבורה שכזיו נמצא למעלה מעכו. אז אם הוא נוסע מדרום לצפון, הצד המזרחי זה אצלו בצד ימין. צד ימין שלו זה אזור הירדן. מדינת ירדן, מה שנקרא היום. מימינו למזרח, הדרך, שזה בעצם אזור הירדן, טמאה משום טומאת ארץ העמים, והיא ופטורה מן המעשר, ופטורה מן השביעית, כמו חוץ לארץ. ואם בדרך מגיע אליך איזה אדם בקי, הוא אומר לך, תשמע, הדרך שאתה הולך, אתה הולך... על הגבול. אני אומר לך שפה יש איזושהי עיר מובלעת, אמנם זה באמת לכיוון יותר נוטה לכיוון הירדן, אבל באמת זה חלק מארץ ישראל. אז עד שיוודע לך על מקום מסוים שהיא מארץ ישראל, טוב, אז אתה יודע שזה ארץ ישראל, כי לפעמים יש מקרים שהדרך מתעקמת. ולכן המקום הזה יהיה חייבת במעשר ובשביעית כמו הדין של ארץ ישראל. אבל משמאלו, לכיוון ארץ ישראל, שהוא למערב הדרך, לכיוון הים התיכון, זאת אומרת, אנחנו נמצאים כעת ה... באזור נהר הירדן, כל החלק מהירדן עד הים התיכון. זה ארץ הקודש, לכן הדרך היא בחזקה הטהורה. ולא צריך להחזיק טומאה משומרת סעמים, וכמובן חייבת במעשר ובשביעית, כל המצוות החביבות התלויות בארץ. עד שיוודע לך על ידי אדם בקיא, על מקום מסוים, הוא יגיד לך, תשמע, באמת זה, זה מחוץ לארץ, הוא אומר לך, שמע, פה המקום מתעקם קצת, הגבול של ארץ ישראל כאן קצת מתעקם, הוא בקיא בגבולות, אתה יכול לסמוך עליו. כמובן, אם הוא אדם שבדק את הנושא במקורות נכונים, והוא באמת קיבל אה, נאמנות בעניין הזה. אתה יכול לסמוך עליו שהמקום הזה באמת חוץ לארץ והיא תהיה פטורה מן המעשור ומן השביעית. עד היכן הדרך הולכת בגבולות ארץ ישראל? עד, עד כזיב, כי מכזיב והלאה זה כבר ודאי חוץ לארץ, בין למזרח ובין למערב, זהו זה כבר אזור שמה, סוריה, לבנון. רבי ישמעאל בנו של רבי יוסי אומר, משום אביו רבי יוסי, שהדרך ההולכת בגבול ארץ ישראל היא עד המקום שנקרא לבלבו. העיר הזאת, המקום הזה, הוא הקצה הצפוני של ארץ ישראל. מכל מקום אתה רואה שהאנם הולך מעכו, הוא לא נמצא בגבול, הוא הולך עוד ועוד ועוד עד שהוא מגיע לכזיב, ועדיין כל הדרך הוא בארץ ישראל. אז איך אומר יהודה, שעכו זה ממש העיר הצפונית ביותר של ארץ ישראל. אמר אביי, באמת עכו זה הקצה הצפוני של ריבוע ארץ ישראל. ולכן המשנה אומרת שעכו זה כבר הגבול של ארץ ישראל. אבל יש רצועה צרה של שטח, ארץ ישראל, שיוצאת לצד צפון מעכו לכזיו. זה לא הגבול המרובה של ארץ ישראל, יש איזושהי רצועה כזאת. ועליה דנה הברייתא על מי שהולך מהקולקזיו. שואל את הגמרא, אז מה בכלל צריך לדבר על זה? "וכי יאיב תנא סימן האחי? כי דרך התנא נסמן את הגבולות של רצועה צרה?" אומרת הגמרא, ודאי שכן, אין. מצאנו את זה אפילו בפסוק בספר שופטים, "קרא נמי יאיב סימנא" מביא סימן על רצועה צרה, דכתיב, "ויאמרו, הנה חג השם בעיר שילה". איפה זה העיר שילה? קודם כל, החג הזה הוא מימים ימימה, אבל איפה זה המקום הזה, שילה? אז... הוא מסמן את זה בצורה הזאת, ואנחנו מתמקדים בצד מזרח של ארץ ישראל, ממזרח לכיוון צפון. העיר הכי דרומית שנדבר עליה זה יהיה בית אל, שילה צפונית יותר, ולבונה היא העיר הכי צפונית, כשמדברים לכיוון מזרח. ויש משם איזושהי מסילה שעולה, שהיא נמצאת בכיוון מערב יותר. אז על זה אנחנו מדברים. אז אם כן, אם מדברים על העיר שילה, אז מדרום עלה יש את בית אל, ומצפון עלה יש את העיר שנקראת לבונה. אז אומר הפסוק, שילה היא מצפונה לבית אל ואז מדברים כאן שהערים האלה מזרח השמש הן מזרחית יותר למסילה העולה מבית אל שכמה שהמסילה הזאת נמצאת יותר בצד מערב אז העיר שילה נמצאת מזרחית אליה ומצד שני חוזרים עכשיו חזרה לסדר של הערים שנמצאים בצד מזרח שאמרנו שהכי דרומי זה בית אל אחר כך שילה אחר כך לבונה נמצא אם כן שהעיר שילה נמצא מנגב ללבונה ואמר רב פאפה לבאר את הפסוק שאומר ששילה הוא במזרח הכוונה למזרחה של מסילה כי הרי הפסוק אמר ששילה נמצאת מצפון לבית אל והיא לא נמצאת במזרח אלא על כורכך שהוא רק בצד מזרח לגבי המסילה זאת אומרת, הוא לא באמת בצד מזרח, אלא ביחס למסילה הוא נקרא בצד מזרח. אתה רואה שכשהפסוק אומר מזרח, הוא מתנה... מתייחס למסילה, לצד של המסילה, כמו סימן למקום. אז, מכיוון... אז גם כאן, כשאתה רוצה ככה להתייחס לרצועה, אתה יכול גם אותה להביא בתור סימן. עד כאן השיעור על דף זין.